אני זוכר את הבתים, איך היו, את המסלולים הקטנים. רצינו לחזור, אז הרסו את הכפר. זה חלק ממני, זה משהו שאני גדלתי איתו. אני מכיר כמעט כל שביל פה, כל אבן. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. אני אוהב את המקום הזה, ואני לא נפרד ממנו גם בעוד 100 שנה. הם נפגשים כבר 3 שנים, מדמיינים ומתכננים את השיבה לכפריהם שנמחקו. הם צעירות וצעירים פלסטינים, אזרחי המדינה. השיבה מזכות למימוש. אני אחת הבחורות והבחורים שחזרו לי פה. כשאני מגיעה לי פה, אני לוקחת נשימה ארוכה ואני מרגישה ש-home sweet home. ניג'מי היא נכדה למשפחת עקורים מאיקרית, כפר ערבי נוצרי בגליל, שתושביו פונו ממנו ב-48' ולא הורשו לחזור אליו אחרי המלחמה. ניג'מי, יחד עם צעירות וצעירים נוספים, התחנכו על סיפורי החיים של איקרית. משם צמח הקשר העז לאדמה, ואיתו היוזמה לחזור ולהתגורר בכנסייה, המבנה היחיד שהצבא הותיר על כנו. הצלחנו לחבר צינור משם, מלמטה עד לפה. הצלחנו, יש לנו ברז של מים עכשיו, זה יותר קל ונותן לנו גם אפשרות יותר קלה לחיות. עוד משהו שחיברנו זה שזה בוילר, שיש שמש, יש לנו מים חמים, שאין שמש. אז אולי מחממים מים על האח או על הגז. אנחנו משתדלים לחיות בכל מצב. גשם, שלג, קיץ. החזרה אל הכפר משולבת עם למידה של ההיסטוריה מפי זקני הכפר שגורשו ממנו. מהצד הזה, איפה הדפיות? זה הגבול. יורדים חצי הגבעה ההיא, עד למטה, עד למטה, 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 ישר, ישר, עד גרנות. ככה מתחיל עד חצי אבן מנחם, 25,000 דונם. ב-1951 החלו העקורים במאבק משפטי למימוש ההבטחה להתיר להם לשוב לכפרם. בג"ץ פסק לטובתם ודרש מהממשלה לקיים את הבטחתה. התשובה לא איחרה לבוא. בסוף אותה שנה הרס צה"ל את מבנה הכפר. המדינה, מאז הקמתה ועד היום, חוששת מליצור תקדים בשיבה של אחד הכפרים, אפילו הכפרים שהבטיחו להם שישובו, כמו איקרית וכפר ברעם, שביקשו מהם, זה היה טיהור אתני מאוד מנומס ועדין, ביקשו מהם לזוז, לפנות את הכפר כדי להסדיר את העניין של הגבולות בצפון עם לבנון, והבטיחו שהם ישוב אחרי שבועיים, 3 שבועות, ומאז השבועיים האלה עוד לא נגמרו. נידל וניג'מי מנסים לממש את השיבה לאיקרית, והם חלק מפרויקט האודנה, שבנו בעברית. הפרויקט מנסה להגביר את השיח על זכות השיבה והשלכותיה, כמו גם על מימושה בפועל. הרעיון הוא להציג את הפרקטיקה של זכות השיבה בצורה הכי טבעית, בצורה של בני אדם וקשר עם הבית וקשר עם האדמה וקשר עם המקום, בלי כל הפחדים וכל הסיטואציה הפוליטית שמסביב. צעירי איקרית התיישבו על אדמות הכנסייה הקתולית, על אפו וחמתו של מנהל מקרקעי ישראל. הם מקיימים שם פעילויות כמו קייטנות קיץ לנוער. קודם כל, כי זכות כל אדם לגור במקום שהוא רוצה. ואין סיבה למנוע אותנו מלגור פה. זה זכות יסוד. לאחר האכזבה מהמהלך המשפטי שצלח, אך לא הביא לשיבה אל כפרם, החלו צעירי הכפר לפנות גם לצעירי הקהילה הבינלאומית, שמתארחים אצלם מדי פעם, והופכים לשגרי זכות השיבה בארצותיהם. I don't understand the interest of Israel to keep this as a state land, because anyway you are here, so you can be in another village, so anyway, you know, I don't know why is it it's so important for them not to let you come back.
זכות השיבה שמאיימת לכאורה על הציבור הישראלי, עבור הפלסטינים היא בהרבה יותר מאוד זכות. קבוצת איקרית, חלוצי הדרך לשיבה בפועל, מדגימה איך ניתן לממש את השיבה, אהודה, למרות המכשולים הפוליטיים. החזון, הנחישות והמימוש בפועל של הקבוצה מהווים השראה לעומר מעל הג'ון וליוסף מעל רפסיה. קבלה וחיים משותפים של צעירים אלו בחברה הישראלית תתחיל בתיקון העוול שנעשה לאבותיהם. حفيدك عايش هون اسا بعد كل هاي السنين شو حاسس انا انه احنا ومبسوط في حفايدي بالجيل هذا الجيل الرابع احنا مش راح ننسى وطننا لو بعد مئات السنين اليهود من 2000 سنه ورجعوا ليش احنا صرنا بدنا نزداد خلال 60 65 سنه